קיצור שולחן ערוך, סימן י"ח סעיף ו', היזהר להתפלל בלחש. רק כשהוא בעצמו ישמע מה שהוא אומר, וחברו שבסמוך לו לא ישמע קולו, כמו שנאמר בחנה, רק שפתי הנאות וקולה לא ישמע. חז"ל אומרים, כל המגביה קולו, הרי הוא מתקנה אמנה. הקדוש ברוך הוא יודע גם את המחשבות, אנחנו כאילו רק מדברים ישירות איתו. השאלה, מה פירוש הדבר ישמע קולו? זה מאוד קשה. אם אנחנו, זאת אומרת, בדיעבד, אם אדם הוציא מפיו רק את המילים ולא שמע בעצמו, אנחנו יודעים ככה, השמיעה זה לא דרך האוזן, שמיעה עצמית זה לא דרך האוזן, שמיעה עצמית זה דרך הפה. אתה יודע, לזר. יש לנו צינור מהפה, תעלת אנטיוכוס קוראים לזה, מהפה לאוזן. אנחנו שומעים את עצמנו, לכן זה לא אותו קול. כשאני שומע את עצמי, זה לא אותו דבר אם אני אשמע את זה דרך הטייפ רקורדר. אם אני אשמע את זה דרך הטייפ רקורדר, זה קולות שאני שומע דרך האוזן. מה שאני שומע את עצמי זה דרך הפה. השאלה תמיד, כשאני אומר בלחש, את מי אני שומע? אם אני שומע את עצמי באמת או לא שומע את עצמי, זה לא כל כך פשוט. קשה מאוד לומר את ה... לשמוע, ויותר קל להוציא את זה בפה בלי לשמוע. זאת אומרת, למה צריך להוציא את זה בפה ולא מספיק, אף על פי שהתפילה היא עבודת הלב, היא נקראת. למרות שהיא נקראת עבודת הלב, צריך בדיבור, מדוע? צריך כל פעם את המחשבות הלב לחזק אותן על ידי מעשה. תשובה, אנחנו אומרים שעיקר התשובה זה החרטה והקבלה לפיד, שכל זה עניינים שבלב. זה לא מספיק, צריך וידוי. למה צריך וידוי? הוידוי נחוץ כדי שזה יהיה לו בתוקף. לחזק אותו על ידי דיבור. אז הוא אומר שישמיע לעצמו מה שהוא אומר, ואחרים אומרים משמע שבדיעבד יצא גם אם הוא לא שמע, אם הוא לא שמע. עכשיו, לא יסמוך עצמו על שום דבר, על הסטנדרים, במיוחד בימים נוראים קשה להתפלל בתפילה כל כך ארוכה, אז אנחנו נשענים על הסטנדר. הוא אומר לא. אסור לסמוך עצמו על שום דבר, אפילו סמיכה כל זה. ואם הוא חולה קצת, יכול להתפלל אפילו יושב או שוכח. מתנאי הוא שיכול לכבד דעתו. ומי אפשר לו להתפלל בפי? מכל מקום יראה בליבו. שיראו, יש רמב"ם סובר שיראו כן עכשיו כדיבור. לא יוחס בידו בשעת תפילת 18, רק הסידור המחזור, אם צריך לו. וגם יציין, היום ברוך השם יש לנו סידורים שכמעט הכל נמצא לפי סדר. לא צריך לחפש על הניסים, על היבוא, הכל נמצא לפי סדר. יש לו לרשום תחילה את המקומות שהוא צריך להתפלל בסידור במחזור, שלא יצא לחפש באמצע תפילתו. ולא יהיה דבר חוצץ בינו לבין הקיר, להתפלל מול הקיר זה יותר טוב, אם אפשר. אבל בית הכנסת הוא גדול, אי אפשר. אז מתפללים בכל הבית הכנסת, אבל ויסר פסקו פניו על הקיר ויתפלל. מה נקרא חציצה? דבר שגבוה היו טפחים, למשל שולחן, אבל כל הדברים האלה שחלק מבית הכנסת זה לא נקרא חציצה. דבר קטן, י' טפחים ורחב ד' טפחים, דבר קטן לא חשיב הפסק, אפילו דבר גדול אם דבר קבוע. למשל, הרבה לפעמים יותר טוב להתפלל אחרי עמוד, וכמו הקיר, יש לנו כאן עמודים בבית המדרש, אז עכשיו ככה, אם הוא דבר קבוע, ארון ותיבה לא חשיב הפסק, ואדם גם לא חוצץ. פשט הדחק בכל עניין אין להקפיד, כיוון שסוגר עיניו, הוא מתפלל מתוך סידור של התפלל כל הזה. וכן לא התפלל כנגד איזה ציור, פה יש לי בעיה. כתוב לא להתפלל כאיזה ציור. יש לנו, במציאות אנחנו רואים, כל ארון קודש יש לו פרוכת. על הפרוכת, בדרך כלל יש ציור, אמנם פה הוא הציור של מנורה, יש מקומות שזה ציור, גם כן, ציור של עריות, זה ודאי היה ראוי למנה לכאורה. אנחנו תכף קצת נתייחס לזה. בהערה כאן למטה, הוא העריך בנקודה הזאת. בבית הכנסת שהירושלמים היה גם כן דברים, אבל מה היה? פרחים. היה לארון הקודש ציצים ופרחים, לא היה חיות. וזה אנחנו צריכים עוד לדבר על זה בעזרת השם. אז הוא אומר ככה,
יש בתי כנסת שיש שם את הסימנים של השבטים, ציורים. אם יקרה להתפלל כנגד בגר, כותל מצויר, יסגור עיניו, וכנגד מראה, שאדם כאילו הוא רואה את עצמו, אסור להתפלל אפילו בעיניים סגורות. אנחנו לא מבינים את זה היום, מה, אדם מתפלל לעצמו? כן, יש דבר כזה. לי יאורי ואני עשיתי לי. פרו עשה את עצמו לאליל. זה עבודה זרה שאנחנו, בימינו קשה לנו לקבל את הדברים האלה, אבל מי שיתעמק יכול למצוא את זה, זה לא פשוט כל כך. אסור להתפלל מול הרעים, אפילו בעיניים סגורות. גם לא להתפלל במקום פרוץ, כגון בשדה, מפני שכשהוא במקום צנוע, חלה עליו במת המלך ובא נשבר ונכנה. אבל אם הוא בדרך, מותר להתפלל בשדה. ואם אפשר לו, כשהוא בדרך, לפחות יש שם עצים, להתפלל בין העניינות. לכן חשוב שנשים לב למילים האלה. מה עם הכותל? אני הייתי בתשעה באב בכותל, התפללתי בחוץ. היה לי קשה להיכנס במנהרות, כי היה שם צפוף. התפללתי בכותל בחוץ, היה לי בניין מסודר ורווח. וגם במקרה המעניין שלי היה גם כאלה אוהל על בגלל עכשיו ששמו גם אוהל על ושם זה יותר טוב היה. אבל אני רוצה לומר שאם אדם הולך לכותל, בכל זאת זה פתוח. אין לגג. אומנם יש קיר, אבל אין גג. יש שלושה צדדים קיר. לפי העניינים פה, משמע לי שיש עדיפות, אם אין צפיפות בכותל, יש עדיפות להיכנס לתוך הנה שם המנהרת הכותל, ולהתפלל שם. שם זה סגור, זה כבר עובד את הכנסת. יש עדיפות גדולה, וככה אני חושב, כיוון שבאמת יש שם שטח פתוח מדי, רואים את מי שבא, ויש בזה בלבול מסוים. אני חושב שגם בכותל כדאי להיזהר, להתפלל תמיד לפנים, אם אפשר. עכשיו על הציורים. כתבו התוספות. נשאלתי בדף מונדלת ביומה על העניין הזה של הציורים. יש כאלה שעשו ציורים במחזורים את המזלות. זה בעיה גדולה. יש, אסור לצייר שמש, אסור לצייר ירח, אסור לצייר כוכבים מזלות. כי כל הדברים האלה היו פעם, עשו אותם לאלילים. וגם כן יש עניין שחלילה לאדם מדמה לעצמו שזה משרתים של הקדוש ברוך הוא שגם אותם צריך לכבד. ככה זו הייתה האלילות הראשונית בעולם, שהם חשבו שכיוון שהשמש והירח הם משרתי הקדוש ברוך הוא, אז יש עניין לכבד אותם כמו את משרתי המלך. אז עכשיו אומר ככה, נשאלתי, אומר התוספות, על אותם שמציירים במחזורים צורת חיות יפות ומיפה עושים. ישבתי, ודאי לא יפה עושים. למה? מתוך שמסתכלים בצורות האלו, אין מכוונים ליבם לשמיים. רק האמת היא קצת בעיה, שזה מה שתוספות אומר שזה מסתכלים, זה הכל פעם ראשונה, אבל אחרי שמתרגלים, אתם לא שמים לב לזה. מי הוא אין כאן איסור לא תעשה לך פסל, אלא בחותם בולט. וכאן הוא ממצא וגאלנו. אין נמצא בשולחן ערוך, שאין להתפלל כנגד בגדים המצוירים, אף פי שאין בולטות, ואין לצייר ציורים וסידורים של עתיד בטל, הכוונה. עוד דבר המגן אברהם אומר, אסור לצייר ציורים בכותל בית הכנסת מול הפנים של אדם, אלא למעלה מקומת איש. אבל אני מוכרח להגיד לכם, שלמעלה מקומת איש זה לא מציאותי, כיוון שכשאתה מת מרחוק אתה רואה את כל הקיר, גם את הגובה. מה שהוא אומר שלא למעלה גורי שאולי מתכוון על התקרה. התקרה, אתה לא מרים את הראש לסכן. אבל גם בסוף התקרה, כשאתה עומד רחוק, אתה רואה את התקרה, את הקצה של התקרה גם כן. במאה שערים, בישיבת מאה שערים, היה שם הצייר ירושלמי, בזמננו היה מפורסם יצחק בק. עשה ציורים, את הציורים הוא עשה על התקרה באמת. כנראה הורי לו, לעשות את הציורים על התקרה, עושה ציורים יפים. היה נחשב בזמנו אמן, הוא עשה את זה על התקרה. הוא רוצה להגיד שקומטי זה שלוש עמות, אני לא מסכים איתו, בגלל שהזווית יוצרת את זה. זה רק אם אתה עומד סמוך לכותל, אז זה שלוש עמות, אבל כשאתה עומד מרחוק, הזווית שלך רואה הרבה יותר גבוה. לכן מה שהוא אומר,
לדעתי לא צריך להיות מושג מוזר בכלל. פשוט פרי השדה נשאל, מה שנגעו באמריקה, 12 מזלות. באמריקה היה להם, לא יודע למה עשו את זה, 12 מזלות. זאת אומרת, באמת, אסור, רוב הפוסקים סוברים שאסור, אפילו אם לא בולט. יש את הרמב״ם, כתוב בשולחן ערוך, אפילו לאלה שסוברים, שבשביל רבים אין חשד, בכל מקום בית הכנסת אסור. למה יש עניין שמתפלל מול המזלות? המזלות היה עובדי כוכבים המזלות, הם האמינו בכוחות רוחניים שיש במזלות, וזו השאלה של עבודה זרה היה. אומר רשות המרבית, אף על פי שאין ברבים לא חושדים, בכל מקום בית הכנסת יש חשש שמקום התפילה. הוא שואל, בגמרא כתוב שהיה בית הכנסת בבבל, שהיה שם אנדרטה של המלך, ובכל זאת נכנסו רב שמואל להתפלל שם. אומר, הם שם הם היו אנוסים. עכשיו, רב קיבייגר כותב, לא לצייר בבית הכנסת צורות בעלי חיים, מזלות, כלל. לצור ציצים פרחים מותר ונאמר למקומת איש. יש לי בעיה עם הפרוחות. הפרוחות שלנו, מנורה זה בסדר, צריכים ופרחים גם בסדר, אבל כשמציירים עריות, זה כבר בעיה. לא כדאי. זאת אומרת, על הפרוחת שלא יש שם עריות עם קטע, שמחזיקים קטע תורה, כאילו, יש תורה. ושני הראיות מחזיקים את קטע תורה, מעלה, אני זוכר, זה היה מקובל פעם לעשות את הדברים האלה, אבל ברוך השם, אני כבר היום לא רואה את זה כמעט, כנראה אח של הדור הבא את פרט הזה, ולא עושים את זה. עכשיו, מה לעשות כשאדם נמצא בבית חולים בחוץ לארץ? בית חולים בחוץ לארץ זה בדרך כלל של נוצרים. שם יש איקונות בבית חולים, תמונות של כל של איקונות. מה לעשות? זאת אומרת שאם אי אפשר להתפלל לצאת החוצה, שיתפלל בפינה שלא רואים את זה. בכל זאת, יש כאלה מתירים עם החולה, מה הוא יעשה החולה? מסכן, לא יכול לצאת החוצה. שיסגור את העיניים. שיסגור את העיניים ויתפלל ככה. סיפטט, לא יגעק ולא יפהק. דיוק, היינו מה שלפעמים אדם מוציא מגופו לפי נפיחת מחמד סובו. ואיך המאכל שאכל. ביידיש קראנו לזה גרפס. יש אומרים שפושט גופו זה אותה מחמד כובד. זה פיוק למעשה. פיוק היינו שפותר מלכוכיו כאדם שרוצה לישון או שבל משינה. אנחנו היום בעברית שלנו אנחנו רואים דיוק זה... פה הוא קורא לזה מה שאנחנו ביידיש קוראים לזה גרפס, ובעברית שלנו היום, אני לא זוכר את המילה המדויקת של זה, כי דיוק זה בדרך כלל. זה אנחנו קוראים יותר דיוק. ופיוק זה כשאדם מתוך שעמום או מתוך עייפות, הוא מפהק. אבל אם נצטרך לך כבר באדנסור, יניח ידיו על פיו כדי שלא יפה את פירתו, לעשות את הפה ולא יפה. וכן אסור לו לרוג, אבל אם בא לרוג אותו פיו, מצטער בו הרבה עד שנטרד מתחילתו. לא יודע למה הוא כותב רק שנטרד מתחילתו, כי כתוב ימלא פי תחילתך, אסור להתפלל אם יש משהו בפה. אז מה הוא אומר? הוא מדגיש עד שנטרד מתחילתו. תוספת שאני לא מכיר אותה במקום אחר, אולי אני פשוט שכחתי, אבל נראה לי חידוש. אז הוא אומר, אם נתרד מתפילתו, מרדיו מתוך מטפחת הבגד, לקח מטפחת ושם את הרוג בתוכו. אם מרוס לו, אין לו מטפחת, יתה לשמאלו וירוק לאחריו. אם אי אפשר לאחריו, ירוק לשמאלו. אם אפשר לשמאלו, ירוק לימינו. ואין ברירה, נותר לו לראות. ואם קינה או קצתו, מגרד לו, וזה מפריע לו להתפלל, מפריע את הכוונה, מותר למשמש בבגדיו לאסירה של עתיד בטל כוונתו, אבל לא אסירה בידו כזה צריך את הידיים.
אם אדם נוגע בקינה, חייב ליטול ידיים אחר כך, אז אם הוא נמצא 18 יגע בקינים, אז יוצא אחר כך ליטול את הידיים שלו. אם נשמת הטלית מעליו, יכול להחזירו. לסדר את הטלית, אנחנו מחזירים את הטלית כי זה מפריע בתפילה. אפילו נפל הוא בא, אבל אם נפל כולו, אינו רשאי להתעטב בו משום דבר הפסוק, הוא צריך להתעטב מחדש ולברך, זה הסוף. אז זה קצת בעיה, כי אנחנו למדנו שהרב מצ'יבין ויש עוד דעות, יש סוברים שאם יש לו טלית קטן עליו, שיש לו שמור, הטלית קטן פטר אותו מברכה על טלית גדול, שאם נפלה הטלית הגדולה שלו, הטלית גדול נפל, לא צריך לברך. לכאורה לפי זה היה מותר להרים את זה, אם זה מפריע לו את הטלית, מותר להתעטב, זה לא יהיה עושה. במיוחד אם נפריע לו הכוונה, אם הוא נפלה הטלית על הרצפה ומפריע לו הכוונה, לדעתי מותר, בגלל שהרי אנחנו לא נהגים לברך, בגלל סומכים על הדעות הסוברות. שאם יש עליו טלית קטן, לא צריך לברך, עוד מחדש, אז יותר טוב שאם זה מפריע לו בתפילה שהוא בלי טלית והטלית על הארץ, היא כמו שכתוב על הספר. אם נפל ספר לפניו על הארץ, הוא מתור זה מתגוון מכוונתו, בגלל שזה על הארץ, זה כואב לו, זה מפריע לו, מותר להגיע בברכה לברכה. כל הדברים אסורים בתוך תפילת 18 אסורים עד שיפסה את הפסיעות. אך לעניין הפסק יש חידוש. יכול אחרי שהוא כבר אמר לי רצון. צריך לעמוד בפניו בצד ארץ ישראל. בחוץ לארץ צריך לעמוד לכיוון ארץ ישראל. שנאמר ויתפלו אליך דרך ארצם. יכוון גם כנגד ירושלים וכנגד המקדש וכנגד בית קודש הקודשים. לכן, אנו במדינתנו, שיושבים מהרב של ארץ ישראל, זה לא כך פשוט, הוא ישב יותר בצפון. רוסיה זה בצפון. רוסיה צריך לכוון לכיוון דרום. צריך לעמוד בפנים לצד מזרח, לא למזרח ממש, כי הוא באמת ראה יותר צפון, אלא לצד קרן מזרחית דרומית. ויושבים בצפון של ארץ ישראל, זה ברוסיה, אז לכן צריך לפנים בדרום. אנחנו במערבית צפונית של ארץ ישראל, כך אומר הרב השולחן בפולניה, או ברוסיה נברדוק, איפה זה נברדוק? הרב של נברדוק. לא יודע אם זה בלרוסיה. לא יודע. אז הוא אומר, פשוט ככה, אם אתם בחוץ לארץ, ברוסיה צריך להתפלל צד דרום. מוסקבה זה ממש צפון לארץ ישראל. היושבים בדרום פניהם לצפון, היושבים בצפון פניהם בדרום, נמצא כל ישראל פונים בתפילותיהם למקום אחד, היינו ירושלים, נגד ירושלים, בית קודש הקודשים, ששם שער השמיים. שכל התפילות עולות דרך שם, ולכן נקרא בית המקדש תל תלפיות, כמו שנאמר, כמגדל דוד צווארך פנוי לתלפיות, תל שכל פיות פונים אליו. ואם יתפלל מקום שלא יכול לכוון לצד שכנגד ארץ ישראל, לא יודע איפה זה ארץ ישראל, יכוון לבוא לאביו שבשמיים, שנאמר ויתפללו אל השם. אם עמד כנגד צפון או דרום, ונזכר באמצע 18 שלא עומד כראוי, לא יעקור רגליו אלא יטה את הפנים למזרח. אם אי אפשר לו שבן במורה ויגמור תפילתו כך, ויחבר לגבור לקודש קודשים ולא יעקור רגליו. ואם יתפלל במקום שיש צורות במזרח, יתפלל לצד אחר של המזרח. שומע קודם שיש. עכשיו השאלה, מה לא לעקור את הרגליים? לא יודע למה אסור להזיז קצת את הרגליים. לעקור רגליים, ללכת, אני מסכים. לא יעקור רגליו, אני לא יודע אם זה נקרא לעקור רגליו, זה אני מתלבט את ההלכה הזאת, מה שהוא אומר, לא יעקור רגליו, אבל אם הוא קצת פונה, מזיז את הרגליים לכיוון הנכון, מה זה מפריע? אני לא יודע. למה הוא לא מנתן את ההצעה הזאת? אני, את ההלכה הזאת אני משאיר בצריך יונה, צריך להיין בזה, אני כרגע לא יודע לענות על השאלה הזאת. למה אסור להזיז קצת את הרגליים בכוון? הוא אומר רק את הגוף. אני לא מבין מה ההבדל אם אני מזיז את הרגליים או מזיז את הגוף. לעקור רגליים זה פירוש הדבר להחליף מקום, זה אני מסכים. מסכים, מסכים מקום. הלשון יעקור רגליו זה נקרא שהוא מחליף מקום וזה אסור לעשות במצע 18, יותר טוב שימשיך להתפלל אפילו שזה לא התכוון הנכון. יש לי כאן עוד נושא, גם פה בישיבה, תסתכל טוב.
אנחנו נמצאים בארון הקודש שלנו, והכיוון המזרח שאנחנו מתפללים הוא למעשה לא מול ירושלים העתיקה בדיוק, זה קצת רצידה. לכן תסתכל טוב, אלה שיודעים את זה מתפללים בכיוון כזה משיפוע, למרות שהארון הקודש נמצא ישר מול הפנים, אנחנו מתפללים לצידוד, לכיוון ימין, כי זה לכיוון העיר העתיקה. עכשיו בואו רק נקרא את השו"ת חתם סופר, מה שהוא מביא פה. השו"ת חתם סופר, חיים סימן י"ט, מה היה? היה עזרת נשים במערב, ורוצים להרחיבה. תמיד העזרת נשים זה או למעלה, בתוך קומה, גלריה, או מאחורנית של בית הכנסת. זה היה מאחורנית של בית הכנסת, אבל לא היה מקום שם, היו צריכים להרחיב, אז מה עשו? שמו את העזרת נשים בצפון ופני לדרום, והם, האנשים, רצו להתפלל לכיוון ארון הקודש. אז הוא אומר, מותר להם לשנות קצת, להתפלל לכיוון, מדדו את זה על ידי המצפן, קמפס. ברוסית גם קוראים לזה קמפס? קמפס. קמפס. מצא שזה לא בדיוק, אלא יש איזה שינוי, אז לכן הוא נתיר להם קצת. שו"ת משיב דבר לנציב, גם כן נשאל שאלה בנושא הזה. הבתי הכנסת היו פונים לדרום, בית הכנסת אחד פונה למזרח כפי הדין. ורוצים לשנות שיהיה כמו כולם, למה? בגלל שמול בית הכנסת היה כנסייה. אומר לא לשנות, כיוון שהיא נלטה בדין ואין לחשוש שום בית הדין. למה? כי זה בית בפני עצמו, יש קיר. פשוט אחי עזר, בית הכנסת שרוצים לבנותה באופן שתהיה ניצת צפון. למה? אם לא יבנו את זה ככה, יכול להיות שיהיה חושך, מישהו שהשכנים שם בונה כותל, הוא יפריע לסתום את החלונות. גם אסור לעשות באופן אחר בפני הדין, שצריך לקבוע ארון לצד מזרח. זאת אומרת, אנחנו מתפללים לכיוון ארון הקודש, אבל פה גם בישיבה אנחנו לא עושים ככה. אני זוכר גם בישיבת מיר, שאני התפללתי שם שנים רבות, אז הרב חיים ואחרים היו מתפללים בשיפוע, כי החלונות, המזרח בדיוק, זה להר הצופים, יוצא. ואנחנו מתפללים מזרח ישר, לא לכיוון העיר העתיקה, אז גם שם התפללנו לכיוון צד ימין. נתן בצד נתיתם ובצד ימי. כלומר, ארון הקודש צריך להיות במזרח. פשוט בית שלמה נשאל, בית מדרש אחד קבעו את הארון לצד דרום, היו מתפללים לצד מזרח, וארון הקודש, בהתחלה לא היה להם מקום לעשות את ארון הקודש בשום אופן, אלא לא בכיוון שהתפללו עליו. פה אנחנו רואים שיש עניין להתפלל לכיוון של ארון הקודש נמצא. יש פה חשיבות לנושא הזה, לשים את ארון הקודש בצד של התפילה. גם רואים שמשרתם מספר נשאל שאנשים רצו להתפלל לכיוון ארון הקודש. למרות שהן נמצאות ברשות בפני עצמה, לא כל כך הבנתי מה הפריע להם, אבל זה היה עניין של הרגשה. מותר לשנותו לקרוא בצד המזרח כפי הדין. כי מה שעמד בצד דרום זה טעות, וזה לא נתפס בקדושה, שזה הקדש בטעות. כשאנחנו מתחילים את התפילה, אנחנו מיד קוראים, זה קריאה, זה התבטלות. כמו שאנחנו אומרים, השם שפתי תפתח ויגיד תפילתו. אנחנו כאילו מכירים בזה שזה חסד אלוקי שמרשה לנו להתפלל לפניו. מי אנחנו שנדבר עם הקדוש? לכן אנחנו קוראים ומשתחווים ד' פעמים בשמונה עשרה. תחילת ברכה ראשונה ובסופה. ברכת מודים גם כן, תחילתה וסופה. כשאומר ברוך קורא בברכיו. כשאומר אתה משתחווה כל כך עד שהקשרים שלו נהיית שלא עבדתי וגם ראשו יחיד. קודם שאומר את השם יזוכה בנחת. ממש כתוב השם זוכה בנחת. חן במודים קורא משתחווה, קודם שאומר את השם זוכה ולא ישתחווה יותר מדי, היינו שיפיל כנגד החבורה, כי זה דיבר גאווה.
זקן וחולה שמצטער בקריאה כיוון שהרכין ראשו דיו, אסור להוסיף השתחוויות ויתר הברכות, לא בתחילתם במצוחם, אבל בכל זאת בימים הנוראים, יש כאלה שמתפללים בקריאה בדרך הכנעה, וצריכים להיות זקופים גם בהתחלת הברכה וגם בסוף הברכה, כי אסור להוסיף על השתחוויות. באמצע הברכה יותר קל, אבל הוא לא רצה להביא את זה, כנראה אולי הוא הביא את זה בחודש השנה, גם אני לא זוכר עכשיו. פה הוא אומר לא להשתחוות בכלל, יותר מה שהיו, לא להכנס לזה. וגם כן, בקדיש היו קוראים, התקדל, היום אנחנו הפסקנו לכאורה, אף על פי שבשולחן ערוך כתוב כן, לכאורה 5 פעמים, הגרא היא שלא יכרע משומרים להוסיף על הגרא. בכל זאת יש פעם אחת שאנחנו כן עושים, אנחנו קוראים משתחווים ועליהם כן עושים. כשבנשמת, כשאומרים לך אנחנו מודים, אנחנו לא משתחווים. שם לנו. לאחר ה-18, אומרים ולכן יצור, ואז קוראה עושה. אך 3 פסיעות, עושה 3 פסיעות כבד נפטר מרבו. הפסיעות היא בינוניות, בכל הפחות כדי שאגודל בצד הכבד, זאת אומרת, ככה, פסיעות, זה נקרא אגודל בצד הכבד, פסיעות כאלה. בכל זאת אנחנו לא עושים בדיוק ככה, אנחנו עושים כך, כך, בסוף, כך, לא, אנחנו עושים פה כך, כך וכך. אחרים עושים פשיעות יותר גדולות, וכל הפחות כדי שייתן מגדל צד הכבל, לא יישא פשיעות גסות ולא יישא יותר מג' פשיעות. עושה התחילה ברגל שמאל, ואחר כך ברגל ימין. למה? כדי להראות שהוא היה רוצה להמשיך את התפילה, לכן כל דבר שאדם רוצה למשוך את זה ולא להיפרד, אז הוא עושה את זה בעצלות, באיטיות יותר. יד שמאל זה מסמל את זה שאנחנו היינו רוצים להמשיך. אחר כך ברגל ימין שוב פוסף ברגל שמאל, הוא יודע במקרה הופך פניו לשמאלו, שהוא ימין השכינה, שהוא כנגדו בשעת התפילה. מצפה מן התפילה אומר, עושה שלום יממה, הופך פניו לימינו, שהוא שמאל השכינה. הוא אומר, הוא יעשה שלום עלינו, אחר כך משתחווה לפניו, אומר, על כל ישראל הוא אומר. אחר כך זוקף, אומר, יהי רצון שיבנה בית המקדש. כי התפילה היא במקום העבודה, ולכן אנו מתפללים על בניין בית המקדש, שנוכל לעשות את העבודה ממש במהרה בימינו. ולכן הוא אומר, מה הקשר של תפילה שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, על העניין הזה של בית המקדש בסוף 18? כי התפילה היא במקום קורבנות. ולכן אנחנו מבקשים שנזכה להקריב קורבנות ולא רק להתפלל מלשמה פעמים שפתים. לכן אנו מתפללים על בניין בית המקדש שנוכל לעשות את העבודה ממש במהרה בימינו. הטעם שפוסעים תפילה ברגל שמאל, לפי שדרך בדרכתו של האדם לא קורא רגל ימין תפילה. לכן עוקר כאן שמאל, תפילה להראות כאילו כבד עליו להיפטר מלפני המקום באופן. לכן ייתר רגל, שהוא שמאלי ברגל, יותר שמאלו שהוא ימין כל אדם. במקום שקלו הפסיעות, לא יעמוד ברגליים מכוונות, יעמוד ברגליים מכוונות כמו בתפילה ולא יחזור פניו למערב ולא יחזור למקומו עד שיגיע שליח ציבור לקדושה, וכן שמתפלל ביחידות יעמוד כשיעור זה. הכוונה, שיעור של הילוך ד' אמות, זה בערך שני דעות. גם השליח ציבור יעמוד לא מיד יתחיל, אלא יחכה לפחות 2 שניות, אלא 4 שניות יותר טוב. אם המקום צר ודחוק, וכן שומעים פיוטים, חוזר כשמתחיל השליח ציבור בתפילה. מה עושים אם לכתחילה כתוב לא לחכות לחזן, כדי שאם אדם חוזר אחורנית, לפני שהם גמרו החזן, אז יכולים לחשוד בו שהוא כאילו קיצר בתפילה, אבל אני חושב שאם פה אחרים מסביבו חסו אחורנית, ואחר כך חזן לא חסה, אז נראה לי שזה כבר לא משנה. יכול גם כן לפסוע אחורנית. עכשיו השאלה הנוספת, מה לעשות אם אדם גמר את התפילה ולא יכול לפסוע אחורנית בגלל שיש מישהו אחר, מה הוא יכול להגיד?
לכאורה אחרי שהוא אמר יהי רצון אלוקי, הוא יכול כבר ללמוד לכאורה, אף פעם שהוא לא... אבל אולי תפילות אחרות בוודאי שאני יכול להגיד, תהילים או משהו כזה. אבל ללמוד על משהו כזה ודבר בפה, אני לא יודע ברור את העניין הזה כאלה כאן. כי כתוב פה ככה, כמו שלמדנו. לא י... כשהקלו הפסיעות יעמוד ברגליים חברות כאילו בתפילה, שזה כאילו עד שלא חזר למקומו, כאילו לא גמר את התפילה. אז מה מותר? אני נראה תפילות מותר, למשל במעריב, אנחנו לא יכולים לפסוע חורנית, אז אומרים עלינו, כך נראה לי שאפשר להגיד עלינו, זה תפילה. אבל דברים אחרים, לא. אני לא צריך עדיין לדבר, כל זאת עושים סימנים גם כן, אם אומרים תתחיל, תתחיל, יש מניין, עושים לו סימן, לא לדבר אסור להגיד לך זה, תתחיל, אבל להותת לו, אם אדם לא פסע חורנית, רוצה לתת לחזן שיכול להתחיל, אני חושב שהעולם נוהג להקל, ואני עדיין לא 100% ברור לי שזה דבר חלק.